אפריל, תגיד לי אם יש אור אדום מהבב, מעל הקלדה שלי. אם יש אור אדום דלוק, מעל בריבוע הזה. יש. כן, יופי. אחי, אין לך פה משכרת מדהימה, חבל על הזמן. תשמע, מה שאתה רואה פה מקדימה זה הרצליה. אתה רואה, ושם רחוק, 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 אתה רואה על הים, זה תל אביב. ועכשיו אנחנו פונים ימינה. הופה! דרומי עדיין, לא לעשות תנועות ברגליים, בבקשה. אתה יושב בנוח? רגע, רגע, עכשיו אתה יושב בנוח? כן, כן. יופי, נשאר ככה בישיבה, יהיה לך נוח, איזה כיף לך, בואנה. תגיד לרבית כל הכבוד. אה? מי ארגנה את זה? מה זה, יום הולדת? כל הכבוד. אין דברים כאלה, אה? וואו, חבל על הזמן. עשרים שנה. שלום, איפה היא? רבית! רבית! עם זה, חולצה כחולה, עם כל לבן. איזה כיף. אבל מה שאתה רואה מלפנים זה הרצליה. זה נתניה, סליחה. למה זה נתניה? בדיוק. ופה המבנים הקרובים האלה זה... אני חושב שאתה יודע הכל אתה, אה? אה, באמת? תסתכל על הציפור פה למטה, יאו, לא ראית אותה. איך אנחנו נחזור אליה? בוא, תסתכל פה בצד שמאל שלך, ממש על הצוק, אתה רואה, תהיה ציפור. הנה, פה למטה, מתחת לרגל שלך, אתה רואה אותה? יואו, איזה כיף! אה? ראית? באמת כיף, נכון? מאיזה גיל זה? מגיל 4. מ-4 באמת? כן. אנחנו נבוא לנחיתה, אני רק רוצה שאתה תרים קצת את הרגליים. עכשיו או שאתה... נרים אותן טיפה כדי שזה לא... יקפל לך אותן. ואז כשאנחנו, אני אגיד לך, אז תעמוד כמו קפיץ, כשאנחנו כבר נהיה על הקרקע, בסדר? ולהישען קדימה, כדי שזה לא יפיל אותנו לתחת, ברור? המזכרת הכי טובה שבעולם, אבל אתה בעצמך לא תאמין שעשית את זה. תיגע במצלמה, את הקלדה, בדיוק.
Tipo de cajalarín que dice que no hay capel de la regla va a cargar, cámara no me sané. Me haz mi atri para la ondimba macom, al tic que trome mi, pero es que el cabello cadima, el cabello cadima que dice que no hay piro de una tanda. ¿Ceder? A mí se llamó la zorra. ¿Pero se fue la buena gita? Es más, si la nueva vara, ¿se fue la buena gita? Ahí me está mojante. Dios. Atsibu.
ולעשות תנועות עם הרגליים.